ולפני סיום, שימו לב לאוצרות הבאים שנמצאו באתר חפירה בגן הלאומי סוסיתא. כן, אתם רואים כאן על המסך עגילים וטבעת מזהב טהור שנשארו באדמה במשך כמעט 2000 שנה ורק עכשיו נמצאו ומועברים לשיקום. מצטרף אלינו עכשיו מנהל החפירה בסוסיתא, דוקטור מיכאל אייזנברג. שלום לך, ערב טוב. שלום רב מאיה. קודם כל תציג לנו את השלל בבקשה. השלל. תמיד טוב להתחיל בטבעת זהב זהירה. ילדה, אני מניח שאיבדה אותה אי שם על גבעת סוסיתא. סמוך למקום החפירות שלנו, חיפשנו מתכות, לוודא שהעין שלנו לא פספסה דבר מה. והנה אדי מגלה המתכות מוציא את הטבעת שלמה לחלוטין, מזהב, אפילו עוד לא ניקינו אותה, רואים מעט בוץ מסביב. אז זה היה השלל האחרון מלפני כיומיים. השתמרה באופן באמת די מדהים. אנחנו מדברים על תכשיט מלפני 2000 שנה, לא? משהו בסגנון, כן, 1900, give or take, בדיוק מהתקופה הרומית, כן. אז היא משתמרת כל כך טוב, איך יכול להיות שהזהב נשאר כזה נוצץ? זאת אומרת, זה סימן קודם כל שהוא זהב אמיתי וטוב, ומוצלח. אז קודם כל הוא אמיתי. בדרך כלל בארכיאולוגיה כשמשהו נוצץ הוא באמת זהב. לפי המשקל אפשר להרגיש. האמת שגם לפי הקריאה של מכשיר המתכות מיד אפשר לדעת שמדובר בזהב. וזה היתרון העצום של זהב. הזהב בעת העתיקה הוא תמיד טהור. אין איתו סגסוגות, אנחנו מנקים אותו בצורה יבשה, כלילה. זה הדבר הפשוט ביותר לביצוע אם מוצאים זהב. לכן לא מוצאים זהב כל יום. אבל כבר אתה יודע להעריך שזו טבעת של ילדה ושהיא איבדה אותה? איך כבר אפשר לדעת את כל זה? אז אני לא יודע איך היא איבדה אותה. מאחר והיא נמצאת מחוץ לקונטקסט, אם הייתי מוצא אותה בסביבה של הקברים, כמו את הגיל הזה, אז אני הייתי אומר שמדובר במנחת קבורה. אבל מאחר ומצאתי אותה ממש בשכונת מגורים שאנחנו חופרים אותה כרגע, יחד עם שותפתי ארלטה, אז מרחק של מספר פסיעות מהשכונה, אנחנו גילינו את הטבעת הזאת, והיא נמצאת מחוץ לבניין. אז די ברור שהיא איבדה אותה. אני מקווה שהמשפחה שלה וההורים שלה לא הנישו אותה. מדובר באמצע די יקר לתקופה הזאת. מדובר בסך הכל בעיר רצינית, אבל עדיין עיר ספר במרחב הארץ ישראל. אבל אולי זה כן מלמד אותנו שחיו שם אנשים יותר עשירים ממה שחשבו בהתחלה? בדיוק. אנחנו היינו די מאוכזבים מהממצא נטול הזהב שלנו במשך 25 שנה בערך, עד שהתחלנו בשנים האחרונות לאתר עוד ועוד תכשיטי זהב, בעיקר בקונטקסט של הקבורה. והדעה שלנו מעט שונתה. היו פה אנשים עשירים, בעיקר בזמן השיא של העיר הזאת, מהמאה הראשונה עד השלישית, שיא התקופה הרומית, העיר פורחת. זהב, הדברים הקטנים האלה זה כלום. כן. על מנת לייבא גזעי עמודים במשקל 3.5 טונות ויותר, מטורקיה, מיוון, ממצרים, אתה צריך הון. זו תקופת השיא של העיר. זו גם התקופה שבה המבנים העצומים ביותר נבנו. כמו מבנה הקבורה, שלצידם מצאנו חלק מהתכשיטים הללו. אנחנו מדברים על מאוזוליה, אלה מבנים בני 3 קומות שהתנסעו לגובה של כ-13 מטרים, בפיסול בבזלת היפה ביותר שיש במרחב שלנו, ארץ ישראלי. דוקטור אייזנברג, תודה רבה לך. בשמחה. וזהו, אנחנו מסיימים כאן את החלק שלנו בערב שלכם. אנחנו נתראה כאן שוב ביום ראשון באותו מקום ובאותה שעה. מיד אחרינו איילה חסון. שיהיה לכם המשך ערב שקט.